זה דוד. אנחנו היום עושים לייקים ועושים הכל שנעשה דברים טובים. ושמים כבר לעלות. הולכים לשחק עם פה. מתחילים. מקווה שתשימו לנו לייקים וכל הזה. כי אנחנו עכשיו, יש לנו 12 שניות. תיכנסו מישהו אליי, נו. תשימו, פליז. יש לנו איתנו 600 ימים, וואו. נו, תיכנס, 100. תיכנס. בואו לא ניכנס. הוא אפריקה. תיכנסו אלינו. הכל אנחנו משחקים ומתחילים. בום. אנחנו בהתחלה הולכים לעשות הכל מה שאנחנו צריכים כדי לא למות. כי אם למות אני לא רוצה. נמות, אני לא יודע מה אני עושה, מי שעשה את זה. אני כותב מילה לא טובה למשחק. אבל אני לא מבין, אני לא רוצה למות. אני מתחילים. רגע, זה עץ. רגע, כולם. סטופ. זה עץ שלי. אני הסקתי אותו. והולכים לעשות עוד קצת אש. בסדר, אז אני הולך כבר למצוא משהו טוב, תיבות גם וכאלו דברים. אנחנו צריכים הרבה דברים ואני כבר באתי לתיבה. אנחנו פותחים תיבה ומה יוצא לי? מה יוצא? טוב, בסדר. יש לנו עכשיו את זה, אבל בסדר. רציתי שקית טובה, משהו כזה. אבל יש לנו פה גם ברזל ויש לנו כבר 3. הולכים למצוא ילד הראשון ומקווה שאנחנו נמצא אותו עכשיו. ואני רגע, מה זה היה רגע? מצאתי את זה ביום הראשון, נכון? איזה מזל פה. עכשיו היה לי מזל.